לכולם, שמי גלעד חזן, מוזיקאי יוצר, נגן עוד, או כמו שנקרא המזרח, מליק אלעלת, מלך הכלים. מציג לפניכם בהתרגשות רבה, פרויקט חדש, אלבום חדש, שאני עובד עליו בשנה האחרונה בשם אפנדי. אלבום שבעצם מתמקד בנגינת העוד במזרח, בביטוי המיוחד שלו, כפי שהוא בטורקיה, מצרים, עיראק, צפון אפריקה, תימן ועוד, ביצירות מקוריות בהשראה הזו שכתבתי. בעצם מזמין אתכם להשתתף, לקחת חלק פעיל בפרויקט האדסטארט הזה, לתמוך, לקחת ממש חלק בכל התהליך, גם בהקלטות, בעיצוב האלבום ועד להופעת השקה ואחרי, בעצם לגרום למוזיקה הזו לצאת לאוויר העולם ולצלילי העוד שהתפשטו. ימשיכו.